אז ברוכים הבאים לפלנטה שלנו, העתיד שלנו, התאריך הוא ה-5 בינואר 2021. אני צריכה להתרגל להגיד את זה עכשיו. אני כל כך שמחה להיות כאן עם כולכם. אני מרגישה כאילו אני צריכה לרוץ החוצה בסיבובים, אני ממש מתרגשת. אני בדיוק האזנתי לפני השיחה לאירוע מדהים שקורה, שקוראים לו Focus on Fauci, שזה שידור של שעתיים שאנשים עושים, שאנשים משתפים רופאים, רוברט קנדי שם, ומספרים עתידות, היסטוריה, אינטראקציות אישיות עם דוקטור פאוצ'י, כל מיני דברים לגבי הווירוס, לגבי החיסון, ובעצם לגבי הפיתוח של החיסון לאורך זמן. הפיתוח האנושי לאורך זמן, לא הפיתוח האורגני לאורך זמן. השיחה הזאת לא תהיה לגבי זה. כשעצרתי את הווידאו, רוברט קנדי דיבר. הוא דיבר על אוטיזם ומחלות אוטואימוניות ואלרגיות למזון, והוא אמר, הוא נתן היסטוריה מאוד ארוכה של איך פאוצ'י בעצם שולט בבריאות בעולם, ואני מאוד ממליצה להאזין לזה אם אתם מעוניינים, ופוקן פה זה כל מה שזה מעלה. אבל הוא אמר שהוא התחיל את העבודה שלו, כשפאוצ'י התחיל את העבודה שלו, האחוזים של אוטיזם היו 1 ב-10,000 ילדים, ועכשיו זה 1 ב-34 ילודות. וזה מאז, לא יודעת, שנות ה-80 המוקדמות, משהו כזה. והעניין ש... מה שהוא ניסה להגיד, זה בעצם זה שאי אפשר לקבל את האינפורמציה למה זה קרה. ובעצם ההידרדרות הזאת של ברירות, התדרדרות של הגופים שלנו, התדרדרות של תודעה, התדרדרות של אנושות, הפלנטה, העתיד, שבעצם מתרחשת וכל הארגונים הענקיים האלה, והרבה אנשים צופים בדוקואים שיצאו לגבי האדמה והמדבור של הפלנטה, הכימיקלים במזון, כל הדברים האלה. אני מתרגשת לגבי כל זה, כי זה יוצא, זה יוצא. יש שיחות שמתרחשות עכשיו בעולם שחיכינו להם הרבה הרבה זמן. וכשמתפקדים ממודעות, מתפקדים משאלה, ואולי אתם אפילו לא יודעים שאתם מתפקדים עם מודעות, אבל יש לכם מודעות, אתם מודעים. כל הדברים האלו שמתגלים, אז זה לא הגיוני, זה לא הגיוני, זה לא הגיוני שיש מגפה, זה לא הגיוני שיש הרס מוחלט של הכלכלה הגלובלית, זה לא הגיוני ש... אוטיזם, מרקי השחקים וכל הדברים האלה, שום דבר מזה לא הגיוני להרבה מאיתנו, כי זה שקר. ואתם יודעים, אני לא אשליך שום דבר שהוא אמת עבורי, זה אמת עבורי. אני לא אגיד שזאת האמת. אני מאחלת לכם שתהיה לכם את המודעות שלכם באמת מעל הכל, וזה מה שאני אוהבת לגבי הכלים של Access Consciousness, זה שהם נותנים לנו את המתנה של לדעת מה שאנחנו יודעים, ולדעת שאנחנו יודעים, וכשאתם יודעים, ואתם מגלים שאתם יודעים, זה עולם אחר לגמרי, כפי שרבים מאיתנו גילינו, כי... לפתע כל הדברים האלה שמופיעים בעולם שלכם,
שבו יש משהו כזה של דיסוננס, או לא נשמע טוב, זה מתחיל להישמע הגיוני, כי בעצם אתם מודעים לאמת. ואלו רגעים של... ושוב, כאילו הכלים של Access Consciousness הם כל כך מדהימים, כי זה הזמנה מתמשכת לדעת שאנחנו יודעים, ולזהות שכשמשהו לא נשמע הגיוני, זה לא בגלל שאתם משוגעים, זה לא בגלל שאתם טיפשים, זה לא בגלל שאתם לא יכולים לקלוט את העולם, להבין את העולם, מה שזה לא יהיה, מבחינת חוסר יכולת שלכם, זה בעצם הגאונות שלכם, זה בעצם המודעות שלכם. אתם לא, אי אפשר לשקר לכם. כי כשמשקרים לכם, אתם יודעים. יש אנרגיה שם, ואולי אתם לא יודעים באופן קוגניטיבי, אבל יש אנרגיה שם של, רגע, משהו כאן לא ממש מסתדר כאן. ואני לא מדברת על, מישהו אמר שהכלים של Access Consciousness קולים את אוטיזם כאקסמנים, איך זה לא מתנה? זו מתנה, אני לא אומרת שלא, אני מנחה של קורסי אקסמנים, ואני יכולה לדבר על המתנה של האוטיזם, אבל מה שאני אומרת זה שיש, אני משתמשת בזה כחלק מהדוגמה של מה שקרה לאורך העשורים האחרונים בפלנטה, ואני לא אומרת שאנחנו יותר חלשים ממה שהיינו בשנות ה-80, בהרבה מובנים יש הרבה דברים מדהימים שנוצרו ושכולנו נכנסנו לתוכו, שזה המקום שאני רוצה להגיע אליו, אבל אני רוצה לתת את הקונטקסט הזה, כי כל כך הרבה פעמים היו לי כל כך הרבה שיחות עם אנשים אחרים, עם עצמי, שאני בצד של המקבל את האינפורמציה, שמישהו מזמין אתכם לזהות שהניואנס הכי קטן האנרגטי בעולם שלכם, זה מודעות שלכם לגבי שקר, זה מודעות שלכם לגבי משהו שיכול להיות אחר, או שזה בעצם המודעות הייחודית שלכם, ומה שנדרש, זה כדי ליצור ולממש עתיד אחר, עתיד שהוא שלנו בפלנטה, שהוא שלנו, זה שאתם בעצם תדעו שאתם יודעים, ושתדעו מה שאתם יודעים, ולחיות את זה. וזה לא אומר שכולנו צריכים ללכת לצעוק, זה מופיע באופן מאוד אחר עבור כל אחד, אבל תדעו כאילו לצעוק על במות בעולם. עבורי, כשאני גדלתי, אני דיברתי על זה בהרבה מקומות שונים. הייתי מסתכלת מסביב והייתי ממש מבולבלת מהעולם הזה. אני בטוחה שאני היחידה. והייתי כזה, אוקיי, אני לא מבינה, אני לא יודעת איך לעשות את זה, כאילו, מי שיכול להסביר לי איך עושים את כל הדבר הזה, כי אני הייתי כזה, תמיד היה כל כך הרבה שיפוט שהייתי מודעת אליו, ובעולם שלי זה היה, אני לא יודעת איך לעשות את זה, ואקסמנים, ואני יכולה לדבר קצת לגבי מה זה אקסמנים, אבל אקסמנים לא. באופן טבוע אינם יודעים לעשות שיפוט. אקסמן בעצם באופן טבעי אין להם שום שיפוט. אבל למדנו, ואנחנו קולטים, אנחנו קולטים שיפוטיות באופן דינמי, ואז אנחנו חושבים שזה שלנו, ואנחנו לומדים את ההתנהגות הזאת וכל זה, ואני גם רוצה לחזור אחורה ולומר שאם מישהו במקרה נפל על השיחה הזאת, אני יכולה להתחיל מכאן, אבל זוהי שיחה לגבי הכלים של Access Consciousness, שימוש בכלים של Access Consciousness, שזה גוף עבודה מסיבי,
שכל הזמן מתפתח, ושהוא באמת לגבי זה שתדעו שאתם יודעים, ולתפקד ממודעות, ולתפקד כיצור האחר שאתם באמת בפלנטה עכשיו, והמתנה שזה. אז אם אתם לא יודעים מה זה Access Consciousness, אז ברוכים הבאים לעולם אחר לגמרי. וגם יש את האתר accessconsciousness.com, ויש גם את הצהרת ניקוי שאנחנו משתמשים בה, שאתם יכולים, אתם לא צריכים לדעת איך זה עובד, זה הולך ככה, right, wrong, good, bad, put, put, on, and shirts, boys, and beyonds, וזה גרסה מקובצת של עמודים על גבי העמודים של אנרגיה, שעושה דלית לאנרגיה. כל מה שאנחנו עושים באקסס זה לגבי אנרגיה, אבל אופן מאוד פרגמטי של לנקות אנרגיה, ואתם יכולים ללכת ל-theclearingstatement.com כדי לראות איך זה עובד, ואתם אפילו לא צריכים לדעת איך זה עובד. אז אחד הדברים באקסס קונשיוסנס, אחד התחומים שאנחנו, תחום התמחות כזה של אקסמן, של אקסס, סליחה, זה אקסמנים. וזה לא היה אמור להיות שיחה לגבי אקסמנים, אבל זה חודר לכל שיחה שאני עושה, בעיקר בימים אלו, כי אקסמנים הם האחרים בעולם הזה. וגם אנשים שעברו דיאגנוזה של ADD, ADHD, OCD, אוטיזם, ודיאגנוזות אחרות, מחלות נפשיות וכל זה, וגם כולנו. ואני למשל לא באמת חשבתי שאני אקסמנית, כי אף פעם לא היה לי שום אבחון כזה, חשבתי שאני די נורמלית. וגם לא קלטתי כמה אני שונה, ואז כשנחשפתי למידע הזה של האקסמן, זה פתח יקומים שלמים עבורי. והתחלתי להנחות את זה, וזה בעצם הזיהוי שאתם יצורים אחרים משאר העולם. אתם יצורים ייחודיים שכמוכם לא היה בפלנטה. אתם יחידים מסוגכם, וזו מתנה מופלאה ומסיבית. וכל מקום שאתם לא קולטים את העולם, זה כל המקומות שאתם פנומנליים, זה המקום שבו הגדולה שלכם מופיעה, כל מקום ששפטתם עצמכם כלא בסדר, זה מקום שבעצם אתם צודקים, לא שאנחנו, ושוב, לא שאנחנו הולכים למגבלה של נכון ולא נכון, אבל זה כאילו מה שאתם חושבים שלא נכון לגביכם, זה בעצם חוזקות שלכם, וזה כל מיני מקומות שיש לנו את כל המודעויות האלה. לאקסמנים יש מודעות מאוד מאוד דינמית, ואנחנו משתמשים בזה נגד עצמנו, כי אף אחד לא מדבר איתנו על זה. אז כשאנחנו נעים בעולם, זה כאילו, ואחד הנטיות של אקסמנים, באופן מאוד דינמי, זה לשפוט את עצמנו. באופן מאוד דינמי. אז כל מה שתואם בעולם בחוץ, אתם שופטים אתכם, או מתחילים להטיל בעצמכם ספק, וזה האופן, זה בעצם המכניזם שבו האג'נדה הגלובלית הזאת של ההרס של אנשים, ההרס של הפלנטה, יכלה להגיע לכזה מומנטום, כי כל רוב האנשים בעלי העוצמה בפלנטה, אני שונאת לומר את זה, מצטערת להיות בעלת החדשות הגרועות האלו, זה בעצם אנחנו בעלי העוצמה. וכל מה שזה מעלה ומוריד, אם אפשר להרוס מביצור מחדש. Right, wrong, good, bad, purple, corn, and shirts, boys and beyonds. אתם כזה, לא, אל תגידי לי את זה. אבל זה אנחנו. ואולי אתם כזה, אוקיי, לזלזל עם זה, זה כולם חוץ ממני. אבל בוא, לרגע נזיז הציד השיפוטים וספק לרגע. אני יודעת, אם מישהי רשמה שהיא לא רוצה לשמוע מזה. אתם כולכם באלם, רגע לא, לא. זה לא רלוונטי לי, אני לא אחייך, אני לא אצחק,
לעומת זאת, פייס מאוד מאוד שמחה שאמרתי את זה, אבל זה העניין, חבר'ה, כי כולנו יכולים להסתכל על זה ולהגיד, איך לזזל אני יכולה להיות אחת מהאנשים היותר בעלי עוצמה בפלנטה, אין לי ביליוני דולרים, אין לי עמדת כוח, וזה בעצם כוח מזויף. זה לגמרי כוח בלי טיפה של כוח. זה כוח פתטי, וזה כוח שאפשר להרוס אותו ככה עם שאר העולם, שהם האנשים המודעים, ובעצם האנשים שמשתוקקים לתודעה ומתפקדים מתודעה, יעמדו ויגידו, הלו? לא. ונחשוף את כל השקרים, שזה מה שקורה עכשיו. אז אני כזה, וואו, איזה... הבוקר היה כזה מגניב. יש קבוצה של אנשים שקוראים להם המייסטרו, לא מהגדרה, אבל כולנו עשינו קורס שקוראים לו קורס מייסטרו בנובמבר, ואנחנו נפגשים יחד ועושים תורמות אנרגטיות, החלפות אנרגטיות, סשנים, והיינו הבוקר בשיחה של לחשוף, לתרום אנרגטית לחשיפת כל השקרים בעולם, ומיד אחרי זה התחיל האירוע הזה של הפוקוס על פאוצ'י, ואני כזה, ייי, זה גן עדן לאקסמנים. וזה הזמן שלנו, חבר'ה. זה הזמן שלנו. ואתם לא... אתם לא מוכרחים לצעוק את זה מעל גגות, אתם לא צריכים ללכת לעשות פייסבוק לייב ווידאו ביוטיוב ודה דה דה דה, כל זה. ואתם יכולים, כאילו בבקשה, אם זה מה שמושך אתכם לעשות את זה, תעשו כל מה שאתם נמשכים לעשות, וזה אולי רק להלך בעולם כיצור אחר לגמרי שאתם, וליהנות מאוד מזה. כי זה אחד ההזמנות הגדולות לאנשים. בדיוק, קאס אומרת, זה הזמנים שאנחנו נוצרנו עבורם. בדיוק, אני אומרת, זה הזמן שלנו, זה באמת הזמן שלנו. וזו הסיבה שכל הדברים שמופיעים, כל פעם שאני שומעת חדשות, עוד מידע לגבי מה שזה לא יהיה, כאילו כל כך הרבה נחשף בזמן האחרון. צפיתי אתמול בווידאו של ביל גייטס, שעושה פרזנטציה ל-CIA ב-2005 לגבי וירוס וחיסון שהוא פיתח, שיחסן אנשים נגד דתות קיצוניות, בעצם נגד להיות קיצוניים. זה כאילו, מה להזזל, איך, אבל זה בדיוק העניין, כולנו אומרים, איך מישהו אפילו יכול לחשוב על כזה דבר, והרבה פעמים זה שיחה קצת יותר מתקדמת, אבל אני אתפתף את זה כאן, שהרבה פעמים הדברים האלה אנחנו לא רוצים להאמין, כאילו זה סוג של, אני לא יכולה אפילו לדמיין שמישהו אפילו ירצה לעשות כזה דבר. כמובן, כן, זה לא האופן שאתם מתפקדים בכלל, בכלל, וזה העניין, חבר'ה, כשאתם לא מוכנים להיות אנרגיות מסוימות, אתם לא תקלטו את האנרגיות האלו. אז אנחנו כולם כזה, אבל בוא נהיה אדיבים, ובוא נהיה נחמדים, ובוא נהיה תרומה, אתם יודעים, בוא ניצור יותר. אף פעם לא הייתם מרושעים, הרסנים, אבל אם זו אנרגיה שאתם מסרבים להיות, אז כל מקום שזה קיים, אתם לא יכולים לראות את זה. אתם לא תהיו מודעים לזה. אז זה חלק מהיופי של באמת, ויש לנו את השיחה המדהימה הזאת ב-Access Consciousness, שקוראים לה Being You, Changing the World. זה ספר שדוקטור דיין רשם, זה קורס שהוא מנחה, ויש גם מנחים אחרים, יש מנחי Being You בעולם. הרבה מאיתנו מנחים את הקורסים האלה. וזו שיחה של להיות מוכנים להיות הכל. כי לפעמים יש אנרגיות שנראה כאילו אין להם שום מקום בעולם, שאנחנו זקוקים לאנרגיות האלה, אז בוא ניקח את האנרגיה של הרשע, לדוגמה שכולנו כזה, לא, אני אף פעם לא אהיה מרושעת. אוקיי,
אז האם תהיי מרושעת? האם תהיי כל כך מרושעת בכך שתהרסי את התנועה של ההרס בעולם? האם את מוכנה להיות מספיק מרושעת כדי להרוס את זה? האם את מוכנה להיות מספיק מרושעת לדעת מה שאת יודעת? האם את מוכנה להיות מספיק מרושעת עבורי? אני אדבר עבור עצמי. אני לא רואה הווירוס, המגפה, יש כל כך הרבה שקרים, כאילו אני לא מאמינה, אין לי פחד בכלל לגבי זה, אין לי פחד בכלל לגבי הווירוס, אין לי פחד בכלל לגבי המגפה, ואני סומכת על התודעה, וזה מרושע, זה מרושע. אבל כשאתם מוכנים להיות הדבר הזה, כי מישהו אחר היה קורא לזה מרושע, מרושע זה רק נקודת מבט, אבל כשאתם מוכנים להיות את זה, אתם גם מוכנים לקלוט את זה בעולם, איפה? שזה קיים ולחשוף את זה. ועם המוכנות שלכם, המוכנות להסתכל על משהו ולהאיר את האור המאזין הזה של המודעות שלכם לגבי משהו, חושף את זה. אז אם כולנו, ובמיוחד אם אתם מוכנים להיות עוצמתיים כפי שאתם, אז יש לנו את ה... אם אתם חושבים על... ויש... איך זה איבו? לא להיות בפחד? בדיוק, שירלי. בדיוק. זאת הנקודה שאני מנסה להעביר. אתם לא קולטים את זה בגלל שאתם שונים. אבל הרבה אנשים אחרים יהיו כזה, את לא מפחדת? את לא תסכימי לכל החוקים, אז בעצם את מרושעת עבור שאר העולם, כי הם יחטפו קורונה בגללך, וזה הנרטיב הגלובלי בימים אלו. אם את לא תסכימי לכל החוקים, את בעצם חושפת אנשים אחרים. היה משהו בעמוד הזה של פאוצ'י הבוקר, שמישהי קיבלה חיסון בלייב, היא כזה, אני עושה את זה עבור הזקנים, ושזה הזמן שלכם לקבל את החיסון, אתם תעשו את זה למען הזקנים גם כן. ואני כזה, לא, בעצם ממש לא, לא מעוניינת להפוך להיות רובוט. זה לא אחד המטרות שלי בתקופת החיים הזו. אז אתם יודעים, זו דוגמה להיות מרושעת עבור שאר העולם, להגיד לא, אין מצב, אף אחד לא שם שום דבר בבריד שלי, וזה לא להשתתף בצדקנות של לטפל בסקנים מהנרטיב של פחד, אז מה מעבר לזה? אוקיי, אז כמה מסלולים שונים כאן, אז בואו רגע אני אלך לשם, ברוכים הבאים למוח של האקסמנים, לכל הכיוונים, אבל איכשהו אנחנו נגיע לאנשהו. אז מה מעבר לזה? בעצם להתחיל... דיין היר מדבר על זה הרבה, במקום להיאבק נגד המציאות הזאת, ולהיאבק נגד כל מה שקורה, כי אנחנו יכולים ללכת ראש בראש עם המציאות הזאת, אבל זה בעצם מה שיוצר אנרגיה שמזינה את האג'נדה שלהם. כשאנחנו מתנגדים ועושים קוטביות ועושים מתנגדים, תגובתיות, אנחנו בעצם מזינים את מה שאנחנו מתנגדים לו, וזה אחד מכוחות העל שלנו, חבר'ה. אז, זוכרים שאמרתי שהאקסמנים לא יודעים איך לשפוט, ותשחקו עם זה לרגע, אני אומרת את זה לאחרונה בשיחות שלי, תעמידו פנים לרגע שאתם אקסמנים, רק לעכשיו. אז, פשוט בואו לרגע נשחק עם זה, כי זה לא משהו להגדיר אותו, ורגע, ואני לא אוטיסטית, זה לא זה. זה פשוט יצור אחר שיודע שבעצם משתוקק לאדיבות, תרומה, התרחבות, ושכדור הארץ יסגשג, ושאנשים יסגשגו, וחיבור ויופי, זה זה, כן? אז זה יצור אחר. למרבה הצער, זה יצור אחר בפלנטה הזאת משאר העולם. מרבה הצער זה שאר העולם, לא מה שאנחנו אוהבים. אז אוקיי, אתם כאן, אתם מבקשים שהפלנטה והעתיד שלנו יהיו אחרים, אתם מעוניינים בשיח הזה, אז עכשיו, בהתחשב בזה שאתם אחרים. ובהתחשב בזה לרגע שאתם שופטים את עצמכם
לחומרה, וגם מרגישים שאתם שיפוטיים כלפי אנשים אחרים, שזה סיפור לזמן אחר, אבל תשקלו לרגע שמתחת לכל זה, אתם פשוט ממש מודעים לשיפוטיות, שאתם קולטים המון שיפוטיות, כי אתם הרבה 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 יותר מודעים ממה שאתם חושבים שאתם. וכשאף אחד לא מדבר איתנו לגבי על מודעות, שאף אחד לא מזמין אותנו לדעת מה שאנחנו יודעים, אנחנו לא גדלים ומתייחסים לעצמנו מהמרחב הזה של אני מודעת. אנחנו לא מתייחסים לעצמנו באופן הזה, אנחנו פשוט חושבים, רגע, מה שקורה כאן לא תואם את שאר העולם, אז אני לא בסדר, ושאר העולם זה יגיד, כן, את צודקת. אז מה שמתחת לזה זה בעצם אוקיינוס עצום של מרחב. ואפשור. ואפילו לא לדעת איך לשפוט. וגאונות, ולהשתמש בגאונות הזאת שהיא כל כך שונה מכל מה שאתם רואים בעולם, כדי להבין איך כל הדברים האלו כאן בחוץ עובדים, כל האופנים שאנשים מתייחסים אחד לשני על בסיס שיפוטים, וכל השקרים שאתם הייתם מודעים אליהם כל החיים ולא ידעתם שאתם מודעים לשקרים. אנחנו משתמשים במבריקות שלנו, ביכולות שלנו, כדי להבין את כל זה, כך שנוכל להיות את זה, נוכל להעמיד פנים כאילו אנחנו יודעים איך לתפקד בעולם. אנחנו יכולים להעמיד פנים כאילו אנחנו יודעים איך להיות צודקים, שאנחנו באינטראקציה עם אנשים אחרים, כל הדברים האלו. אז תלכו רגע אנרגטית לאוקיינוס שאתם, היקום שאתם באמת, וזה המרחב שבו אתם בעצם אין לכם את היכולת באמת לשפוט. וזה אולי נשמע מאוד רחוק, מאוד מוזר עבורכם, ואני מבינה את זה, כי אנחנו חיים בכל כך הרבה שיפוט עצמי, וחיים בכל כך הרבה שיפוט, מודעות לשיפוט באופן כללי, אבל בואו נשחק עם זה לרגע, כן? ואם הייתם מזינים או בונים את המרחב הזה איתכם כל יום, מה שיתחיל להתרחש זה שכבר לא עוד יהיה את ההתנגדות והתגובתיות האלו לשליטה ולשקרים ולאביוז וכל האנרגיות הכוחניות האלה, כי בעצם אתם צריכים לקנות משהו כאמיתי ונכון על מנת להתנגד אליו. אתם צריכים להתיישר ולהסכים קודם לכן, ואז בעצם אתם מתנגדים ומגיבים למשהו. שאם לא אתם קונים אותו כאמיתי ונכון, לא הייתה סיבה להתנגד ולהגיב. אין כאן שום דבר, זה כאילו, זה מעניין. וזה האנלוגיה שאני משתמשת הרבה, זה כמו לקרוא ספר ילדים, ואז לבלות את שאר החיים ב... אוי... אלוהים, למה? זהבה שברה את הכיסאות, כאילו, קוראים ספר ילדים, מניחים את זה, הולכים הלאה, וזהו, כן? אז, כי יש את כל הסיפורים האלה, כן? סיפורים, ואנחנו קונים אותם כאמיתיים ונכונים, ונועלים את זה לתוך העולם שלנו, ואז אנחנו מתנגדים, מגיבים, וזה לא שונה מסיפור ילדים. כל מה שמתרחש עכשיו, איך זה היה אם כל האקסמנים בעולם היו אומרים, זה קוריאה. זה לגמרי מעניין וגם לא מעניין בכלל. ואני אשחק באוקיינוס של אפשור שאני אוהבה והיקום. וזה בעצם המודעות. אני אעיר את השמש של המודעות שלי על מה שאני רוצה שיגדל. מה שאני רוצה שיגדל כאן. כמו צמח. מתחיל, אם מרעיבים אותו משמש ומים, הוא לא יצמח. אז אם מתעלמים מהמציאות הזאת ומתחילים להזין אחרת,
זה יכול להיראות שהאמירה הזאת זה כאילו, אבל רגע, זה חשוב. אבל העניין הוא חבר'ה שהכל הוא ההפך ממה שהוא נראה, ושום דבר הוא ההפך ממה שהוא נראה. זה כלי נהדר של Access Consciousness, כלי נהדר עבור אקסמנים שמחבא את המוח שלכם, אם אתם אומרים את זה מספיק פעמים, ומוציא את הלוגיקה מהמשוואה, ומאפשר לכם לראות שהדברים האלה שנראים כל כך קטנטנים, כזה, רגע, איך זה שאני אעדיב לעצמי ישנה את העולם? באופן מסיבי. כי נחשו מה, אתם הופכים להיות, ככל שיש לכם יותר אינטימיות עם עצמכם, ככל שיש לכם הכרת תודה, אפשור, כבוד, אמון וחשיפות, אלו האלמנטים של אינטימיות שיש לכם עם עצמכם, ככה אתם פחות ניתנים לשליטה, ככה אתם יותר בעלי עוצמה, ככה אתם יכולים יותר לשנות את העולם, ככה אתם יותר יכולים לתרום לאנשים אחרים, ככה אתם פחות מתנגדים ומגיבים, וזה אחד הדברים ששמתי לב הבוקר, הבחור סשה סטון, אני חושבת שזה השם שלו, שהוא היוצר של האירוע הזה של Focus on Fauci, והוא אמר, הוא היה מאוד מחומם, הנה כל החדשות, ו... סינגפור הולכת לחסן את כולם, והם לא יכולים לבחור, ודדדדדדה, והיה ממש אנרגיה של להיאבק. ואני כזה, וואי, הלוואי והיה לי את כל האנשים האלה, ולהריץ להם את הברז, ושיהיה להם כלים של אקסס, כי בעצם הכלים האלה מאפשרים לכם להיות הרבה יותר עוצמתיים בכל מה שאתם עושים, וגם להכפיל ולהגדיל את מה שאתם הובים, שזה המקום שבו אי אפשר לשלוט עלינו כהוויה, אם אתם הובים את ההוויה האינסופית שאתם באמת, ואתם מוכנים להיות עד כדי כך עוצמתיים, אין שום דבר שיכול להרוס את זה. כל השאר ניתן להרוס את זה, להשמיד את זה, אתם כהוויות לא ניתן להשמיד אתכם. המודעות שלכם לא ניתן להשמיד אותה, תודה לא ניתן, שזה משהו שאף פעם לא ימות, זה אף פעם לא ייעלם. אז זה גורם לכם להיות קצת, קצת, קצת בלתי ניתנים להשמדה, שזה מרגיע. זה כאילו, אי אפשר להרוס אתכם ולהשמיד אתכם. אפילו הגוף הזה יכול ללכת, אבל אתם כהוויות, אתם כהוויה אינסופית, אי אפשר להרוס אתכם. שום דבר לא יכול להרוס אתכם. והייתי אומרת שהפלנטה גם לא יכולה. כדור הארץ יש לו תודעה שאי אפשר להרוס אותה, וכדור הארץ יצר... היו חמש הכחדות היסטוריות שבו כל החיים נמחקים, דף חלק, וכדור הארץ מחדש את עצמו, לא מחדש את עצמו, מחולל את עצמו, כי הוא מחולל את עצמו באופן אחר לגמרי, עם חיים אחרים לגמרי ומגוון גדול יותר של חיים, וזה כל הזמן מתפתח בכיוון של יותר. עכשיו השאלה כרגע זה האם אנחנו זוכים להיות חלק מזה, ואם לא קלטתם או לא שמעתם בכלל את זק בוש, בבקשה תאזינו לו, הוא מדהים, יש לו כל כך הרבה תארים שאני לא יכולה אפילו לציין את כולם, אבל הוא עובד עם וירוסים, עם אימונולוגי, הוא חוקר את הביולוגיה של הפלנטה ואת כל הביולוגיה של הווירוסים בפלנטה, שהם חלק מהגופים שלנו וחלק מהפלנטה, הוא הכל בדיוק, אני אשאיר לשמוע בצ'אט. הוא מבריק. בואו לא נעשה אותו יותר גדול מאיתנו גם, אל תעשו אותו כמקור יותר גדול מכם, כי אתם גם מופלאים באופן שלכם. אבל הוא מדבר הרבה על הנושא הזה, ובעצם אומר... זה הזמן שלנו, זה הרגע שלנו. שאנחנו בעצם יכולים
או ליצור מציאות שבו אנחנו זוכים לשגשג עם הפלנטה וזוכים להיות חלק מהאבולוציה של הפלנטה לעבר משהו מופלא הרבה יותר, או שאנחנו טובעים עם הספינה. ואנחנו בעצם נופלים עם ההרס שמתרחש עכשיו, וזה באמת, באמת בחירה שלנו. כל אחד מאיתנו. והבחירה שלכם היא קריטית, כי ככל שאנחנו בוחרים לחיות את היקום הזה, את האוקיינוס הזה של אפשרויות ושאלת שאלות, ולצאת משיפוט ובאמת לקלוט ששיפוט אף פעם לא היה באמת אמיתי עבורנו ואף פעם לא יהיה, אז בעצם להפסיק לנסות להיות בני אנוש, להפסיק לנסות להיות של המציאות הזאת ולהכיר בזה שאני כל כך שונה ומה שאני יודעת זו מתנה עבור העולם. ואולי אתם לא מסוגלים לומר את זה במילים, את מה שאתם יודעים, ותדעו שגם זה בסדר. אקסמנים ואנשים שמתפקדים כמו שאתם מתפקדים הם לא שפה, זו בעצם מגבלה עבורם. וזה גם יכול להיות, אני חושבת על כל המילים שנאמרו וכל הקורסים שלקחתי והשיחות המדהימות האלה, וזה כאילו, כן, מילים יכולות להיות מתנה מופלאה גם כן, אבל יש את כל השיחות האלה שאנחנו מנהלים בעצם, זה, יש באמת, מה שקורה זה אנרגיה, יש את האנרגיה ש שיש מתחת לכל השיחה, ואני משעשעת את המיינד שלכם ומרחיבה דברים, וכשאתם שומעים משהו שהוא אמת עבורכם, זה גורם לכם יותר כלילות. ועשיתי פייסבוק לייב, דיברתי על זה קצת אתמול בערב, שבעצם זה מקליל את העולם שלכם. משהו שהוא אמת עבורכם יגרום לכם להרגיש כלילות. משהו שהוא שקר עבורכם ייצור תחושה של קיבוץ בעולם שלכם. ותדעו את זה, ואלו הם כולם דברים אנרגטיים שמתרחשים, שאנחנו לא, אנחנו לא ממש יודעים, אף אחד אי פעם לא שאל אותנו למה אנחנו מודעים כילדים. אם מישהו שאל אתכם שהייתם ילדים, מדהים, נהדר. הנה, קרן אומרת, אני די לא ורבלית, וזה היה נחות בבית ספר, כי אנשים לא הכירו ביקום של אנשים שנוטים להיות לא ורבליים, וזה מצחיק, כי אני מדברת הרבה, ואני עושה הרבה וידאוים, ופייסבוק לייב, וקורסים, ואני עושה הרבה דיבור בעבודה, בתפקיד שלי, אבל אני אוהבת מאוד שתיקה. אני מאוד אוהבת שקט. אתמול בערב פשוט ישבתי כאן, הייתי לבד בבית שלי, והייתי כל כך שמחה. זה נדיר שאני לבד כאן, והייתי כזה, כל כך שמחה. שתיקה יכולה להיות כזו מתנה, או שקט. ושאר העולם לא תמיד, זה לא בסדר. כאילו שקט בעולם, במציאות האנושית, זה גם לא בסדר. כאילו צריכים להיות לנו את כל הרעש הזה ברקע כל הזמן. יש קוקופוניה שם בחוץ של הרעש, של שקרים, של ביטול, של אביוז, של מידע מוטעה, שמעוצב להכניס אתכם לפחד, להכניס אתכם לספק, להכניס אתכם בעצם הסכמה לכל מה שהשולטים מבקשים, וכשזה, זה המקום שאתם צריכים לסמוך על עצמכם. ואני רוצה לדבר לרגע על שתלי הסחה. יש ספר ב-Access Consciousness שקוראים לו לחיות מעבר להסחות, ואני מאוד ממליצה עליו. אם עברתם קורס יסודות, אז גם יש לכם חלק מהמידע הזה בחוברת. אז זה לגבי שתלי ההסחה. אז שתלי ההסחה הם בעצם הסך הכל של המציאות הזאת, של מה שאפשרי במציאות הזאת. ואני ממש גרועה בלהגיד את כל ה-24, אשמה בושה, אשמה חרטה, פחד, ספק,
קנאה, אהבה, שלווה, סקס, מערכות יחסים, חיים, מוות, מציאות, נקודות מבט אובססיביות, קומפולסיביות, סוטות, כעס, זעם, חמאס, שנאה. אני חושבת שאמרתי את רובם. אז הנה, איבה שמה את הלינק לספר בחנות של אקסס. אבל אתם יכולים לראות איך עם כל האנרגיות האלה, עם כל הדברים השונים האלה, בעצם זה מה שיש כאן. זה מה שיש כאן, מערכות יחסים, הגדרה של מערכות יחסים, הגדרה של אהבה וחיים, מוות, מציאות, ואז אפשר להיות מנעד של רגשות, כעס, זעם, חמאס, שנאה, פחד, ספק, עסקים, זה שתל השכר, לא חושבת שאמרתי את זה. נקודות מבט סוטות, פחד, ספק, אני לא זוכרת אלה מהם, אני חוזרת אליהם עכשיו, מה שאני רוצה להסתכל עליהם באופן ספציפי ולתת לכם מידע לגביו, לכל מי שיזין בעתיד, זה פחד וספק. כי פחד וספק הם שתלי השכה. עכשיו, מה זה שתל? שתל זה בעצם משהו שכפו לתוך ההוויה שלכם והגוף שלכם, זה לוקח מרחב בגוף שלכם במובן מסוים, זה חי בגוף שלכם, וזה נראה כל כך אמיתי ש... אף פעם לא הייתם חושבים שזה לא אמיתי, אף פעם לא הייתם תוהים אם זה בכלל אמיתי או לא, כי זה האופן שהדברים פועלים. אבל שתלי השכר זה דברים שאנחנו לא יכולים להתמודד איתם. אין דרך לצאת מהם, אלא לנקות אותם ולזהות שאתם בשתל השכר ולבחור משהו אחר. אז העיצוב של השתל השכר זה להשאיר אותנו, בעצם ממושמעים וצייטנים במציאות הזאת, זה משאיר אותנו במציאות הזאת, אז אפשר להשתמש בפחד, בוא נדמיין שזו המציאות הזאת לרגע, ואי אפשר ללכת מעבר למסגרת הזאת, לקצוות האלו הריבודים של המציאות הזאת, וכשעושים את זה, שתלי השכר, מישהו ישתמש בהם נגדכם, העולם ישתמש בזה נגדכם, אתם תשתמשו בזה נגדכם, ואתם תחזרו לספק, לפחד, או חרטה, או בושה, ואתם תחזרו למסגרת הזאת. זה משאיר אותם תמיד כאן. אז כל מה שזה, האם אפשר להרוס מביצור מחדש? Right, wrong, good, bad, put popcorn, nine shots, boys and beyonds. אז ספק שהוא... ענק, יש לכם את כל המודעות הזאת, יש את כל היקומים האלו של מודעות ואנרגיה ומידע ודברים שאתם יודעים שמתרחשים בעולם שלכם ואתם מסתכלים החוצה בעולם וזה לא תואם. אתם מודעים לשקר ואף אחד לא אמר לכם את זה אי פעם, לא כשהייתם ילדים. ולפתע אתם אומרים, רגע, ספק. אם הייתם נשארים עם ה... יקום הלא ורבלי האנרגטי שאתם מודעים לו, אז הייתם הופכים להיות יותר עוצמתיים. הייתם הופכים יותר מסוגלים לשנות דברים, הייתם הופכים להיות מחוסנים למציאות הזאת, ואז לעורר השראה אנשים אחרים לבחירה הזאת גם כן. אז אחד הדברים לגבי שתלי השכר, זה שהם מעוצבים כדי למנוע מכם את העוצמה שאתם. ומה זו העוצמה שאתם? המודעות שלכם, ההוויה שלכם. אז בעצם האופן שהם מתוכננים זה להשאיר אתכם במציאות הזאת, ושתהיו מוסכים על ידי משהו שאתם לא יכולים להתמודד איתו, ספק. איך יוצאים מספק? האם אי פעם יצאתם מספק בכך שעברתם על הדבר הזה כל כך הרבה פעמים זה הוציא אתכם מהספק, או שפשוט הייתם צריכים לבחור? וזה העניין שבו יש בחירה, שאתם פשוט, רגע, אני במציאות הזאת, אני מוסחת מהעוצמה שלי, אני אגיד, פאק, אני בשתל השכר, פוק אנד פוד, אנקה את זה, אני לא אטיל בעצמי ספק. או עם פחד, אותו דבר. והעולם משתמש בפחד עכשיו באופן מאוד דינמי, וזה בעצם נכפה באופן דינמי על כולם, בעצם משתמשים בזה כדרך לחסות על
הרעיון הזה של הממשלות לקחת את החירויות שלנו מאיתנו, זה נעשה באופן מאורגן בצורה ביזרית ברגעים אלו, ובאופן שאנחנו כזה רגע, ואנשים אומרים לא, מה פתאום, זה תיאוריית קונספירציה, אבל זה בגלל שאסור לכם להיות מודעים למה שקורה, זה כי אף פעם לא הייתם מעלים בדעתכם לעשות כזה דבר, ולתפקד מאף אחד מהמרחבים האלה, אז למה שמישהו אחר יעשה את זה? זה כאילו לא הגיוני. נחשו מה חבר'ה, רוב העולם לא הגיוני עבורכם, וזו הגדולה שאתם. אז כשאתם הולכים מעבר לספק, כשאתם הולכים מעבר לפחד, כשאתם הולכים מעבר להסחה של הדברים האלו, ואתם אומרים, פחד, אוקיי. פחד זה או שתל הסחה, או שזה התרגשות, הייתם בזיהוי וביישום, ולפעמים אתם כל כך מתרגשים לגבי משהו, ויש לזה משהו דומה לפחד, אז אנחנו טועים בזיהוי וביישום שזה כפחד, ואז אנחנו תקועים במקום להגיד, רגע, זה לא פחד, זה התרגשות, אני אמשיך הלאה. אז כשאנחנו, כפי שאמרתי, הדרך היחידה ללכת מעבר לזה, זה בחירה. שזה גם אחד מכוחות העל הגדולים שלכם, זה שיש לכם בחירה. ברגע זה בחירה נלקחה באופן רחב ברמה הגלובלית, וזה לא צריך להיות עניין עבורנו. בחירה היא תמיד בחירה, תמיד יש את הבחירה לבחירה, תמיד, תמיד. אבל אי אפשר לחיות מתוך השכה ולבחור. זה בעצם יקומים מקבילים, או שאתם מצייתים במציאות הזאת וניתנים להסחה, כך שאתם תשים את כל תשומת הלב שלכם על אוקיי, הפחד מהווירוס, הפחד מהכלכלה, רגע, אני צריכה להתמודד עם זה, אני צריכה להתמודד עם זה, אני צריכה לנהל את זה, אז כמה מהמודעות שלי יכולה להיות לי, כמה שקט וכמה גישה יש לי לאוקיינוס של המידע וליקום של המידע, ולאפשרויות ולאמיץ היצירתי ולמציאות החדשה שאני יודעת שאנחנו יכולים ליצור, וכל מה שאני משתוקקת לו, והג'וי של החיים והחיוניות של להיות בחיים שזמינה לנו ברגע זה, כמה מזה אני יכולה לקבל גישה אליו כשאני עושה את האומייגאד, אומייגאד, אולי אני אמות, אולי אני אהיה ענייה, אני צריכה שיגנו עליי. אי אפשר לקבל גישה לזה בכלל, זה מתוכנן באופן מבריק, חוץ מזה שתודעה לא יכולה להיות מושמדת אף פעם. אז כשאתם יודעים לגבי ההסחות ושתלי ההסחה, ואתם יודעים מה זה פחד, ואתם יודעים מה זה ספק, ומה זה באמת מציאות ומוות ועסקים, כל הדברים האלה, אז אתם יודעים מה הם באמת מנקודת מבט של שתל השכר, אז אתם יכולים להיות כזה, לא מעוניינת. עכשיו אולי תהיתם בהתחלה כשאמרתי שאתם האנשים הכי עוצמתיים בפלנטה, אז כולנו, כל מי שמבקש משהו אחר, אז מה היה מתרחש בעולם ואיך העולם היה ומה באמת היה קורה, אם כל מי שיש לו את הסוג הזה של המודעות הזאת, לא היה פשוט אומר, לא תודה. אני לא אעשה הסחות יותר. לא תודה. מה היה מתרחש? הכוחות שהובים זה בהם היה הופך להיות הכוחות שבאמת הינם, שזה אנחנו והתודעה, וזה כבר קורה, זה כבר קורה. אני רוצה להיות מאוד ברורה לגבי זה, זה כבר מתרחש באופן דינמי, והרבה פעמים שיש שינוי גדול, אז יש גם ביאבוע גדול שכל השיט שלו עובד. קרה לכם שהחיים שלכם התפרקו, ואז אחרי שזה נגמר, החיים יותר פנומנליים ממה שהם היו אי פעם קודם לכן, סביר להניח שכולנו עברנו משהו כזה, אז זה מה שקורה עכשיו.
וזה עדיין תלוי בנו להמשיך לבחור באופן מתמשך כל יום, להזין את העתיד שאנחנו יודעים שהוא אפשרי, שאתם יודעים שאפשרי. כי העתיד שאתם יודעים שהוא אפשרי יהיה שונה מהעתיד שאני יודעת שהוא אפשרי ושמישהו אחר יודע שהוא אפשרי, אבל זה לא לגבי להגיע להתיישרות והסכמה, כבר יותר שמתם לב. אף פעם לא היינו מסוגלים כולנו להסכים בעולם על איך לעשות דברים, כן? כן. זה בגלל שזה לא יהיה משהו שאי פעם יקרה. זה לא משהו שאנחנו באמת רוצים להגיע אליו. והחיסון הזה נגד קיצוניות דתית, אני כזה, כאילו, לחסן אנשים נגד הזכות שלהם שיהיה להם נקודת מבט. האם קיצוניות דתית יצרה קצת חרה בעולם? כמובן, אבל לשלוט, לשנות את הגנטיקה של אנשים ולהפוך אותם בעצם לרובוטים, זה לא יטפל בזה. זה בעצם יצית את המלחמה עוד יותר. ובמקום זה, זה כזה, אוקיי, לכולנו יכולים להיות נקודות מבט, ואני יודעת, אני יודעת שיש אופן שנחיה בפלנטה הזאת בכזו צורה, שבו תודעה היא האנרגיה העיקרית, הדומיננטית, ואנחנו קוראים לזה השנה של התודעה, 2021. השנה שבו תודעה שיש בעצם הסקאלה, המוזניים משתנות, שזה כבר קורה, ובעצם יש איזשהו אפקט של כדור שלג ומומנטום שהקוף המאה, שכאילו אנחנו שם, חבר'ה, אנחנו שם. ובבקשה, זה לא הזמן לשבת ולהגיד, אוקיי, מגניב, כן, זה בעצם הזמן להירגע, זה הזמן להירגע לתוך הוויה, וזה יראה כאילו, אני מרגישה כאילו אני אף פעם לא עושה כלום, ואני כל הזמן בהתקשרות. אז זה לשחרר את המכניקה של עשייה, והעשייה שמגיעה מהמיינד וכל זה, ולהיכנס לתוך הרגיעה של הוויה וקבלה, שמאפשרת לנו להופיע כל יום, ולהגיד, בוא נעשה את זה, בוא נעשה את זה, בוא נעשה את זה. הזום הזה, זה למשל, אומי גאד, כל כך התרגשתי, וזה פשוט הופיע לפני כמה שבועות, ואז מרקטה, תודה רבה, שהיא אמרה, בוא נעשה את זה, והיא הייתה חלק גדול מלארגן את זה, וכל המתרגמים שכאן, וכל הצוות שלי, זה הייתה יצירה מדהימה. וכולנו, פשוט יש תחושה שכולנו אומרים, כן, בוא נעשה את השיחות האלו בכל העולם. ויש כל כך הרבה שיחות כאלו שמתרחשות, כל כך הרבה מנחים שונים ב-Access Consciousness שמנהלים את השיחות האלה, ואנשים אחרים כמו זאק בוש ורוברט קנדי וג'ודי מקוביץ וכל האנשים האלה שמנהלים שיח שונה שמאפשר תרומה. וזה היופי של השוני שאנחנו אוהבים. זה לא לגבי להיות אותו דבר, זה לגבי להיות שונים, ולחגוג אותנו על זה, ושיחגגו אותנו על זה, על השוני שלנו שמאפשר לנו ליצור עולם אחר לגמרי, שבו כל אחד מאיתנו מכירים בו על היופי שאנחנו, ולא מעבירים אותנו אביוז על זה שאנחנו אוהבים. להפסיק את המשטר הזה של האביוז בעצם, של ההוויה שקיים בפלנטה הזאת כבר הרבה זמן, שהתגבר לאחרונה, וכל אחד מאיתנו שבוחר כל יום להגיד, אתם יודעים מה? זה עוצר איתי, אצלי. ועכשיו אתם אולי, זה מעורר בכם השראה, ואולי, אני אפילו לא אגיד את זה, דלית. מה שאמרתי לומר. אם אתם רוצים שזה יעצור אצלכם, תפסיקו לשפוט אתכם.
בבקשה תפסיקו להטיל ספק בעצמכם, בבקשה תפסיקו לעשות את השתלי הסחה, תקראו את הספר, גם אם קראתם אותו, תקראו אותו שוב. ומה אם הייתם מתעוררים כל בוקר והיה לכם את הג'וי של החקירה של היקום שאתם, היקום של המודעות שלכם, ולא משנה אם יש לכם עבודה שאתם הולכים אליה ואתם לא אוהבים אותה, אפילו אם זה המקרה, עדיין יש לכם בחירה. עדיין יש לכם בחירה. כל יום, כל רגע, מה הייתי רוצה ליצור כאן? מה הייתי רוצה לבחור כאן? וכל פעם שאתם אומרים, אני מחורבנת, לא, רגע, לא. מה נכון בי שאני לא קולטת? כל פעם. כל פעם שאתם עושים את זה, אתם מזינים את היקום של המציאות, של אפשרויות, מעבר למציאות הזאת, שהוא נחשף בימים אלו. אתם תורמים לזה בצורה ענקית. העולם לא יהיה מופלא יותר אם אתם תשפטו את עצמכם ותיתנו לאנשים אחרים. זה לא עובד, חבר'ה, כי זה לא תרומה באמת. תרומה באמת יש לה את הכיוון ההדדי הזה של קבלה והענקה. אז תכללו אתכם בבקשה בדבר הזה. תכללו את השמחה של החיים, את הג'וי של להיות בחיים, את הג'וי של הפלנטה היפהפייה הזאת, את הג'וי של הגוף שלכם, את הג'וי של בחירה, את הג'וי של מודעות, שזה לא משהו שהרבה מאיתנו מצאנו שהוא מלא ג'וי. עבור רבים מאיתנו זה היה נראה כמו נטל שיש כל כך הרבה מודעות. אבל בעצם זה כוח על. וזה המקום שיש לכם גישה לג'וי שהוא האמת עבורכם. וזה הולך לפתוח את העולם. באופן כל כך דינמי, זה המקום שאנחנו מתעלמים מהמציאות הזאת ויוצרים מציאות אחרת ומכירים בכך שאנחנו כבר. אנחנו כבר, וככל שאנחנו מכירים בזה, כך זה יגדל. אז אני דיברתי שעה ברצף, אז תודה רבה, תודה שאתם כאן, ובבקשה אנחנו נשים את הווידאו הזה ביוטיוב וכל זה, ובבקשה אם זו הייתה תרומה עבורכם תשתפו את זה, ויכולים גם לשתף את הלינק שבו ניתן להירשם, אז אנשים יגיעו לדאטאבייס שלי, וזה יהיה נהדר אם אנשים רוצים לשמוע על יצירות עתידיות וכל זה. אז הלינק זה heathernichols.com/ourfuture, וכל השפות יהיו שם גם כן אחרי השיחה. ויש לנו המון קורסים מתקרבים. מחר אנחנו מתחילים 30 יום סדרה שקוראים לה למשוך לעולם מופלא יותר. זו בשבילי ההתחלה, ואנחנו נעשה משיכות אנרגיה כל יום בקבוצת פייסבוק פרטית, ונשחק עם האנרגיה של כל זה, ונצלול ל-20 דקות כל יום, לשיחות מתמשכות על הדבר הזה, ויש קורס אקסמן בסוף שבוע, יש קורס על סקס וגופים, כל מיני דברים מדהימים, ואנחנו נשלח לכם קצת מידע בנוגע לזה באימייל של ההקלטה. אז פשוט תודה רבה שאתם מי שאתם, וזה הלינק למחר אם אתם רוצים, ובאמת תודה רבה חבר'ה, זה כזה עונג וזכות וג'וי ליצור את השיחות האלה, את האנרגיות האלה, את האפשרויות האלה עם אנשים כמוכם בכל העולם. אני כל כך מלאת הכרת תודה על זה ועליכם ועל הרשת המדהימה הזאת של תודעה שאנחנו יוצרים כל יום, בין אם אתם בזום או לא, או במדיה החברתית או לא, אנחנו יוצרים את זה כל יום פשוט מהמוכנות שלכם להיות, והבקשה שלכם והדרישה שלכם למשהו אחר מופלא יותר בעולם. אז תודה רבה, באמת תודה רבה.
אתם הרבה יותר פנומנליים ממה שאתם קולטים, ואני מלאת הכרת תודה. תודה רבה. 2021, שנת התודה. נצא לדרך. זה המקום שאנחנו עושים כיף. ייי. תודה חבר'ה. ביי. תודה. Thank you. תודה. Thank you.